ברוכים הבאים לתוכנית. היום נדבר על ערים. שלום, אני רוצה להגיד קודם כל שאני הזמנתי לכאן בן אדם שידבר על פורץ נחשים. זה איזשהו מתכון חדש שרץ היום בעיקר בשדות, והנה אני מיד אציג בפניכם אותו או אותה. ושימו לב, אני עברתי מסך גדול. עכשיו אני אסביר לכם, כשאני עובר מסך גדול אני גם מציג איזושהי תמונה, בדרך כלל תמונה של משהו עם איזשהו מנזר לשדות, זה השדות של נחשים, ואנחנו מתחילים בתוכנית. זה הפתיח שלי, אני הכנתי אותו לבד. יש כאן איש עם רובה, אוטובוס, וגם הנה אני מדבר משיחות קודמות שלי, וזה אני כאן לובש תחתונים וקורא עיתון. ברוכים הבאים. אז היום, כפי שאמרתי, אנחנו מדברים עם פורץ נחשים, ואני קניתי משקפיים חדשות. שלום. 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 אז קודם כל, ספרי לנו למה את בעצם לא פורץ נחשים. למה את באת לדבר על וזות שאני מאוד אוהב לקנות, אבל בנוסף לזה אני גם אוהב מאוד לאכול שווארמה קטנה טובה, וגם צ'יפס ליד. צ'יפס חייבים צ'יפס. צ'יפס גדול או קטן, לא משנה, אבל חייבים איזשהו צ'יפס שיהיה שם מונח בצד, כדי שאני אוכל לבוא ולומר שוב ושוב שאת צריכה לאכול גם חמין שאוכלים בחורף. תדברי. כן, שלום, שלום, אני... כן, אז את בעצם, את קודם כל שמנה, וזה איזשהו, שוב, המנזר על השדה, שהוא נח שם, הוא לא זז. אני גדלתי במנזר עם הרבה נוזרים. כל הזמן חיים שלי היו נזירו. ממש... כן, היו נזירו כל החיים שלי, והמשפחה שלי הייתה ידועה בגידול אבזות. היינו שותלים וזות בגינה. את בעצם אכלת וזות, זה מה שאת אומרת, את אכלת וזות ואת תקעת אותם. אמא שלך מתה מווזה, אז איך את יכולה לאהוב וזות כל כך הרבה? אני לא מבין, הנה את כותבת כאן, שימו לב, וזה, זה משהו שאני נורא אוהבת, כן, כאן הנה אני קורא. כן, זה קשה. עכשיו את לא מדברת ואת בעצם אומרת מילים, אז איך את רוצה שאני אבין? בעצם במנזר אני גם למדתי לדבר בלי לפתוח את הפה, זה יכולת של נוזרים, זה מאוד קשה. אני ישבתי 7 שנים על דג כדי ללמוד את היכולת הזאת, וגם בסוף הצלחתי לעשות את זה רק עם עין סגורה. אבל בכל מקרה בוא נחזור לגידול הווזות. אתה צדקת שאמרת שאמא שלי מתה מאכילת וזה, וזה קשה מאוד בפני עצמו, כן, לא קל לי לדבר על זה, אבל אנחנו היינו מגדלים וזות, ומה שקרה זה פתאום אנשים הפסיקו לקנות אותם, את הווזות, והיינו צריכים להתאים את עצמנו לעידן המודרני. בעצם עידן שבו אנשים במקום לגדל דברים בווזות, כמו לגדל דגים, לגדל צמחים, לגדל קישואים, הם כבר לא משתמשים בווזות, הם מסתכלים בטלוויזיה ובמחשב. ומסתכלים גם על תמונות על הקיר, זה בעידנים קודמים יותר, שלא היה טלוויזיה ומחשב, אז היו פוסטרים, ואנשים היו מזיזים את הפוסטרים, ואז התמונה מתחלפת מהר, וזה בעצם כמו טלוויזיה, זה נורא נחמד. ואז חשבנו איך אנחנו יכולים להתאים את הווזות לעידן המודוגדלי, וישבנו כל הנוזרים וחשבנו, וחלק מהאנשים חלק מהנוזרים הם מושתקים, נוזרים מושתקים, אז הם לא היו מדברים, רק אני מבינה מה הם מתכוונים, אבל הם היו רק עושים ואחד הנוזרים הציע שנעשה וזה, שהיא בעצם וזה שאתה מכניס לתוכה רמקול, רמקול למחשב, ואז הרמקול... בעצם... אני מקשיב. ואז הרמקול הוא בעצם... רגע, תן לי לדבר, רגע. איבדתי את כוחות המחשבה, רגע. אמא שלי. אוי, נזכרתי בזה פתאום, אני... קשה למה רואים את המיקרופון שלי כל כך? זה לא מקצועי. ככה אתם עושים טלוויזיה שרואים את המיקרופון. צריך לא לראות אותו, הוא צריך להיות בתוך דש בדגד.
זה לא... רמקולים. רמקולים, אני פשוט אתמול הייתי בטעם העיר ואכלתי משהו כל כך פריך, זה משגע לי את הפריחות עד עכשיו. אני פשוט, בלוטות הטעם שלי הם נפתחו וחולקו לחלקים. כל בלוטת טעם בחרה מנה, וזה היה פשוט, הגוף שלי החיה את עצמו. כן. זה היה מנה, היא לא רק הייתה מאוד טעימה, היא גם הייתה מאוד זולה. היא הייתה משהו כמו 5 שקלים ו20 לירות. 20 לירות, זה היה 25 לירות. אני לא זוכרת בדיוק, אבל העניין הוא שאני מוכרת 3 וזות בדרך כלל בשביל מנה בבורגוס, והפעם אכלתי מנה בערך של חצי וזה בערך. וזה יפה מאוד, כי וזה לוקח לגדל שנים, ובורגוס לוקח לגדל, אני משערת שחודשים, אולי שעות, יכול להיות ששעות, אף פעם לא בדקתי, אני אתקשר אליהם מתישהו. העניין בגדול הוא זה עושה לי קצת צרחורת. רגע, אפשר להפסיק עם הסיבוב הזה? תודה רבה. אז ישבנו שם כל הנוזרים, והוא הציע לעשות את הרמקולים, וככה הוצאנו בעצם רמקולים בתוך וזות אני ארים את היד ואני נופף באוויר, קודם כל להמחיש את הווזה. שמת את הווזה בצד, לקחת את הבורגוס, שם אותו בצד, כן? עכשיו אני לא רק רוצה להסתכל על הווזות כרגע, אני רוצה לדבר גם על דברים אחרים. אז דבר ראשון, אני לא הבנתי שאת אמרת ששמת את אמא שלך בתוך הווזה. קולים שם אבזים, קולים שם... כן, תזהר לך שאתה מכניס נושאים כאלה, תדע, זה מאוד לא בריא. אני אביא לך מכות, יש לי גב, כמו שאתה רואה, יש לי כתף לכתף, יש לי גב גדול מאוד. אני בא ממקום עם הרבה מרוקאים, ומרוקאים, כמו שאתה יודע, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל לא כדאי שתתפרץ עליי ככה, תגיד לי מה לעשות. אני יכולה להזיז עוד פעם את הידיים כמו חיים הכט, ואולי זה ימחיש לך קצת יותר. טוב, מעולה. אז עד כאן התוכנית המכוערת שלנו, שמשודרת מניו יורק. והיום אנחנו דיברנו על וזות. בתוכנית הבאה אנחנו נדבר על זה שעושים ריפליי לתוכנית, ואז הם מציגים אותו דבר. זו תופעה מוכרת, כפי שאתם רואים, כתוב כאן דברים שאני לא יודע לקרוא, כי אני לא מבין כל כך טוב בסינית. אז אוי, זה אנגלית. אוקיי, אז אני כן מבין, אבל זהו, כבר עבר כתוב, אז אני עוצר כאן ואני אפסיק עכשיו. זהו, אני אדבר שוב, והנה שוב המנזר על השדה, וזהו.